טוב, שלום תלמידים יקרים, אנחנו במצגת הקרובה, בשיעור הקרוב, אנחנו נלמד על החברה היהודית בתקופה ההלניסטית. רק דקה וחצי בערך שנסביר מה אנחנו הולכים ללמוד פה. אנחנו הולכים ללמוד על איך נראית החברה היהודית תחת הכיבוש ההלניסטית. נראה שהיא גם דתית מאוד, גם עצמאית, יש לה אוטונומיה, שלטון עצמאי. אנחנו נראה איך נראית ההנהגה, שכמובן הכל מתחת לבית המקדש. יש את הכהן הגדול שהוא במרכז, מועצת הזקנים ואנשי כנסת הגדולה. תזכרו את הכהן הגדול, הוא מאוד מאוד חשוב. ככה נראית ההנהגה, אנחנו כמובן נדבר על זה, נעריך בזה יותר בשיעור עצמו. אנחנו נראה מה תפקידיו של הכהן הגדול בתחום הדתי ובתחום המדיני. אנחנו נראה שהוא גם אחראי על התחום הדתי וגם אחראי על התחום המדיני. הוא הנקודת כוח הכי גדולה שיש באותה תקופה בהנהגה. מועצת הזקנים, אנחנו נראה מה זה, היא אחראית בעיקר על התחום המדיני. הכנסת הגדולה אחראית על התחום הדתי, זה אותו מוסד עתיק שאחראי על התפילות והברכות שעד היום אנחנו משתמשים בהם, והיא בעלת הסמכות הדתית העליונה. נדבר מה זאת אומרת עצמאית, מה הכוונה עצמאית, הרי היא תחת כיבוש הלניסטי, כיבוש ההלניסטי יווני. מה שאנחנו נראה פה זה את מגילת הזכויות, אנחנו נקרא את הזכויות של המלך. המלך לא היה פה, הוא היה כמובן הוא היה ביוון, הוא שלט על כל האימפריה, אנחנו היינו רק נקודה קטנה באימפריה, אבל בעצם המלך אנטיוכוס הוא שולח את הדברים שאנחנו נקרא, את האיגרת הזאת, שבה הוא כותב בעצם שאנחנו, אנשי יהודה, מי שגר פה במדינת יהודה, בארץ יהודה, הוא יקבל סוג של עצמאות, יקבל אפשרות חופש פולחן וכדומה, והוא לא יצטרך לשלם מיסים למשל, ככה שזה לא עצמאות שלמה, אבל זאת בעצם סוג של אוטונומיה. אוטונומיה זה שלטון עצמאי, זאת אומרת שיש פה נציב הלניסטי יווני, אבל הוא לא מתערב במה שהולך פה. יותר נוח שאנחנו, ההנהגה של היהודים היא אחראית עליהם. אנחנו נראה איך החברה היהודית נראה שהיא מאוד מאוד מפולגת, מה שיוצר סימני הזרה. אנחנו רואים את השכבה העליונה, עשירים וכהנים, בעלי מלאכה, עיקרים למטה, ואנחנו נראה איך כל זה הופך לסיר לחץ גדול יותר ויותר, שזה מגיע בסופו של דבר להתפוצצות, ובהמשך גם למרד החשמונאים, כמו שאנחנו מכירים בחנוכה. שיהיה לנו בהצלחה בשיעור.